מגמת חילוץ כבאות והצלה זה היה יוזמה גם של בית הספר וגם של כבאות רמת גן, מתוך תפיסה שבאמת בזמן האחרון יש הרבה אירועים של חירום שנמצאים בעיקר בעיר, והמגיבים הראשונים זה בני נוער. בשנה הנוכחית אנחנו פתחנו את המחזור השישי של המגמה בהצלחה, והיום אנחנו נמצאים במגדל משה אביב וברכבת הקלה באחד הסיורים הלימודיים של המגמה. האמת, אחת הסיבות שאני באתי לבית ספר הזה זה בגלל שאני רציתי לבוא למגמה הזאת. אני חושב שהמגמה הזאת היא מאוד חווייתית, שאתה יכול לעבור את הבית ספר ואת כל התיכון בכיף. המגמה הזאת נותנת לך הרבה כלים לחיים. אני לומד הרבה דברים, אני לומד מה מסוכן, איזה חומרים, ודברים שעוזרים לך. למעשה אנחנו מדברים על שילוב של כמה תחומי דעת, שנותן ראייה מאוד מאוד רחבה והבנה של כל התהליכים והרקע לכל הנושא של מצבים של חירום, מצבים של חילוץ, של הצלה. המגמה מלמדת אותנו המון דברים שבסופו של דבר אנחנו יוצאים משם עם ידע רב מחוץ לבית הספר, לצבא, לא משנה. אנחנו עומדים על חילוץ, על שריפות, סוגי שריפות. המגמה הזאת מאוד מעשירה, מאוד תורמת. זה נותן מוטיבציה לבוא לבית ספר, זה משהו אחר במקום מתמטיקה, ספרות, אנגלית. זה משהו אחר באמצע היום. שפשוט זה כיף לך ללמוד. אחד הדברים שמייחדים את המגמה היא חוויית הלימוד של המגמה. במקום שילד יגיע לבית ספר וילמד חומר יבש בכיתה, ישנן חומר, יגיע למבחן, הילדים יושבים בכיתה, לומדים חומרים ואחר כך מגיעים להתנדבות בתחנת הכבאות ורואים איך החומרים שהם למדו בכיתה באים לידי ביטוי הלכה למעשה בחיים האמיתיים. רסקיו 1 בעצם זה סדנת חילוץ מהרס. היה לנו תרגיל גדול של חילוץ מהרס, ככה היו כאילו האנשים דימו כפצועים, לכודים, וככה לימדו אותנו איך לגשת אליהם בזמן שהם בלחץ, בטראומה. זה באמת משהו ייחודי לגמרי המגמה הזאת. אנחנו יודעים שהתגובה הראשונית היא הכי קריטית. ראינו את זה גם היום במלחמה, ראינו את זה בנפילת הטילים, אנחנו רואים את זה כמעט בכל דבר. ואנחנו מאמינים שהילדים ידעו לעשות את הדבר הנכון ביותר והטוב ביותר. אנחנו יוצאים לכל מיני ציורים, היינו שנה שעברה בנתב"ג, היינו גם בסדנת חילוץ בווינגייט של חילוץ מהרס. זה בעצם מכין אותנו, זה עושה אותנו כמו שגרירים כאלה, שאנחנו באים יותר מוכנים הביתה, אם זה לוודא שבכל מקום יש גלי עשן, או לראות שיש אמצעי בטיחות, מצפים, ללמד אנשים אחרים מהמשפחה שלנו, החברים שלא נמצאים בבית ספר, או במקומות אחרים, כדי בעצם להכין את האוכלוסייה גם למצב חירום, וכדי למנוע שריפות או כל מיני מקרים לא נעימים. מוזמנים לבוא ולהירשם באור המודיעין למגמת חילוץ כבאות והצלה.